אז מה קורה בעצם עם קרן הפנסיה של אישה שיוצאת לחופשת לידה? אם אני שכירה בחופשת הלידה, המעסיק שלי מחויב להפקיד לי לקרן הפנסיה, כמו שהוא הפקיד בזמן שעבדתי, כל עוד אני מקבלת את דמי הלידה. זאת אומרת, אם אני מקבלת במשך חודשיים, המעסיק יפקיד לי לקרן הפנסיה לחודשיים. אם אני מקבלת לשלושה או ארבעה, המעסיק יפקיד לי למשך שלושה או ארבעה חודשים. את דמי הלידה הוא יגבה ממני כשכירה בעצם בחודש האחרון לתעסוקה שלי. בשאיפה שאנחנו באמת יודעים מה החודש האחרון של התעסוקה, אבל אז הוא יוריד לי את דמי הקרן פנסיה, ובחודשים העוקבים, לאחר הלידה, הוא יפקיד באופן רגיל לקרן הפנסיה. כאשר נגמרת התקופה של תשלום דמי הלידה, השכירה חייבת לדאוג לעצמה, במידה והיא לא חזרה למקום עבודתה, השכירה חייבת לדאוג לעצמה למה שנקרא ריסק זמני בקרן הפנסיה. מה זה אומר? היא מפקידה לעצמה את עלות הכיסויים הביטוחיים בקרן הפנסיה. זה לגבי שכירה. לגבי עצמאית, לצערי הרב, העצמאית חייבת לדאוג לעצמה מתחילת חופשת הלידה עד לרגע שהיא חוזרת לעבודתה, להמשך את ההפקדה הרגילה לקרן הפנסיה. זהו. באתר מדרג תמצאו סוכני ביטוח ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.